טוב לכולם, ערב טוב, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. ליל הושענא רבה שמח לכל עם ישראל. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית, אבל קודם כל נגיד תודה לדניאל בן יוסף שנמצא איתנו היום, לחנן רוקח. איזה יהודים צדיקים, איזה יהודים צדיקים, ברוך השם. כאן אבי ברמון איתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת, וכנראה זה, וזאת הברכה, אבל גם זאת הברכה, גם שמחת תורה, ברוך השם. שבת שבו אנחנו מסיימים את התורה, אבל עוד לפני שנגיע לשמחת תורה, אנחנו עדיין נמצאים בליל הושענא רבה, אנחנו עדיין נמצאים בחול המועד סוכות, ברוך השם. ימים מדהימים, מדהימים, מדהימים לעם ישראל, ברוך השם. אנחנו נהיה פה הערב עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה של העיר צפת, וקצת מה עבר על עם ישראל בשבוע האחרון, וקצת מה עומד לעבור על עם ישראל בלילה הקרוב, קצת מה יקרה בשמחת תורה, קצת מוצאי שמחת תורה. קיצור, אנחנו פה בהרבה אירועים. הרבה אירועים משמחים, הרבה אירועים שברוך השם מרוממים את עם ישראל. אבל בוא נתחיל עם זה שאנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, מועדים לשמחה, הרב שמואל אליהו, רבה ראשי של ארץ צפת. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? שאלה מאוד קשה לענות. קשה? למה קשה? הכי קלה בעולם, לא? תשמע, אחרי כל כך הרבה פעמים הלל, מרומם, אני רוצה להגיד לך זהב, זה נראה לי פשוט כמו להגיד אפר. זה כל כך, כל כך שבוע מרומם היה לנו, השבוע הזה. כל פעם אתה נפגש באלפי אנשים, אלפי אלפי אנשים, שרוצים לעבוד את השם בשמחה. אנשים יחשבו שהרב אומר אלפים בגוזמה. בסדר? לא פחות בגוזמה. תשמע, לפי נתונים של, נגיד, של הצבא, אז בעלר, בחברון, היו 8,600 איש. 8,600 בחברון? כן. וואו. זאת אומרת, זה לא רק שהמערה לא מספיק, לא יכולה להכיל את כולם, לא, המערה לא מספיקה, וגם החצר החיצונית לא מספיקה, וגם המדשאה לא מספיקה, וגם, ברוך השם, יש כזאת התעוררות בעם ישראל, אתה לא יכול להכיל את כולם. בוא נסכם. יום ראשון היינו בתפילה בגן מיטשל, ליד חוצות היוצר, ליד פארק טדי שם. לא יודע, אני ראיתי אלפים רבים, מסתום ב-5,000 ומעלה ערב. כן. נכון? ככל היה משהו לספר מרוב. בדיוק. ביום שני, ביום שלישי, ערב היה במערת המכפלה. יחד עם 8,600 איש. ביום רביעי הרב היה עם אלפים בתל אביב, גם דבר שאורגן ברגע האחרון, וביום... מלא אנשים, מלא מלא מלא. היינו באלנבי, רקדנו שם ברחוב הראשי. אף אחד לא מגיע... באלנבי? אלנבי, מותר, לא דיזנגוף, אלנבי מותר, דיזנגוף. הבנתי, אוקיי. אנחנו שחוקים לכל כביש, כל רחוב יש לו חוקים אחרים, אני רואה. בדיוק. ושזה ראש יהודי אז אסור, אבל שזה... בקיצור. טוב, אבל החזן של מוסף היה ישראל זעירה. ישראל זעירה היה החזן? של מוסף. הבנתי. אבל היה לוגו של ראש יהודי או לא? לא יודע, עירייה ארגנה, זה לא אני ארגנתי את זה. הבנתי, טוב, אני מקווה שזה לא... אבל ברוך השם, שמחתי לראות שקוראים לזה תפילת אחדות. כן. ברוך השם, זה מה שחשוב. שיהיה אחדות בעם ישראל. ואז היום, יום שישי, יום חמישי בבוקר, היה תפילה בצפת, לא זכיתי להיות, כמה היו? לא יודע, אבל לא היה מקום. לא היה מקום. פעם זה היינו באבואב, אבואב נהיה צפוף, עברנו בעשרה, יש לנו מקום ענק. מקום ענק זה. אז זהו, כבר החלטנו בסוף התפילה ששנה הבאה אנחנו נעשה במקום יותר כזאת, כי זה לא מספיק. צייה, מי קמך ישראל? עכשיו בוא נזכיר למאזינים שלנו שכל התפילות האלה, כן כן כן, שמגיעים 8,600 איש לחברון, זאת אומרת, התפילה התחילה 5:45, 6 בבוקר. אז בשביל להגיע לחברון עד 6 בבוקר ולחנות ולקחת שאטל ו... אתה צריך בעצם לצאת מהבית ב-3:30-4 בבוקר. עם הילדים.
עם הילדים, עם הלולה, והאתרוג. לא לבד, שינים את הילדים שלהם. הרב... עכשיו, שוב, אני שומע על הדברים האלה ואני מקבל בכל מיני אתרים, רואה ברוך השם שמפרסמים את התפילות, אבל יש רשתות מסוימות במדינת ישראל שפשוט לא מדווחות על כל הדברים הנפלאים האלה שקורים. זה פשוט, אתה יודע, מגיעים 50 איש להפגין על, לא יודע מה, על מחיצה מפגרת. זה כבר, זה הכותרות. בסדר? יש, לא יודע מה, כמה שמפגינים וחוסמים את הילון. זה כותרת, אבל מגיעים עשרות אלפי אנשים. ובוא נודע על האמת. זה נכון שהרב שמואל התחיל את התפילות בהלל בכלי נגינה, אבל ברוך השם זה פרס כאש בשדה קוצים ברחבי מדינת ישראל ובעולם, והתפילות האלה ברוך השם מושכות אליהם עשרות אלפי יהודים כל יום, ואתה אומר, שמע, איפה הדיווח הזה? איפה הדיווח על מאות אלפים, אם לא המיליונים שהגיעו לכותל בכל חודש אלול? ואתה אומר, שמע, זה לא רק שצריך להקשיב לרשת גלי ישראל ולערוץ 14 כדי לא לשמוע, לא יודע, כל מיני דברי שנאה ודברי פילוג, אלא צריך להקשיב לרדיו גלי ישראל ולרשת 14 ולערוץ 14 כדי לדעת מה באמת קורה בעם ישראל. אתה לא שומע פה, אתה לא תקשיב לגלי ישראל, לא תדע מה קורה בעם ישראל באמת. אתה תחשוב ש50 איש באיילון זה עם ישראל. הרב, אני חייב לשאול, למה אנשים בשעה 3 בבוקר קמים בסוכה, ישנו שעתיים בסוכה, קמים ונוסעים לחברון כדי להיות עם הרב בתפילה בהלל בקנה נגינה? חייב להבין את זה, הרב. זה לא להיות עם הרב, להיות עם השם. אתם רוצים להיות עם השם יתברך. אבל הקדוש ברוך הוא, עם כל הכבוד לרב, הוא נמצא גם בבית כנסת שלו ליד הבית. אז זהו, בבית כנסת ליד הבית שלו, אנשים לפעמים לא זוכרים את תהילים שכתוב שצריך להתפלל בתוך שירה וזמרה, ובתוף הכינור עלו בין דבל ומחול, הריעו להשם כל הארץ, ימצא השם בשמחה, בוא לפני ברננה. הבן ישראל כותב, שמורים הלל צריך לומר אותו בשמחה, לא לומר אותו כאילו אתה קורא פרקי תהילים וככה במרוצה. גם כל ברכה צריך ככה לברך, אבל ודאי שאתה אומר הלל, יש לך שמונה ימים לומר הלל, זה תחומר אתם כמו שצריך. כל הלב והנשמה. כל הנשומה. ודאי, כל העצמות הטובות. אבל תשמע, בגלות זה לא היה קל. בגלות היינו... אל תשמח ישראל על גיל בעמים. בגלות לא יכולנו לשמוח. וכך כותב, החתם הסופר, לאלה שניסו לחדש כלי נגינה בחוץ לארץ לפני 250 שנה. בגלות אפשר לשמוח, יש לנו לב אבן בגלות. איך נשיר את שיר השם אדמת נחר? אפשר לשיר את שיר השם אדמת נחר. אז היו אומרים את הלל פחות בשמחה. אבל אנחנו עכשיו בדור אחר, אנחנו בדור שזוכים להיות בארץ ישראל. הדור הכותב שבארץ ישראל עבדו את השם בשמחה. צריכים לעבוד את השם בשמחה, בוא לפני ברננה. הוא אומר, זה ההבדל בין ארץ ישראל לחוץ לארץ. בארץ ישראל, הציווי זה בשמחה. כך כותב אור החיים הקדוש, וכך כותב רבי אלעזר הזכירי, הוא כותב את זה, שצריך לעבוד את השם בשמחה. זה עיקר המצווה. ואנחנו באמת מקיימים אותה. זה לא ככה להתרגלנו 2,000 שנה אחרת. צריך לעשות ריסטארט לכל עם ישראל. ריסטארט בדיוק, ולעבוד את השם כמו דוד המלך. איך דוד המלך כתב את תהילים? ממש כמו שכתוב. נו, היום הוא שפיזין של דוד המלך, הרב. נכון. בוא נגיד שלום לעסקה רגב. פית כתבה. הרבנית עסקה רגב, מה שלומך? ברוך השם, נפלא. מועדים לשמחה. חגים וזמנים לססון. אמן. אני מבין שלא נחת הרבה השבוע. איך אפשר? ברוך השם, ברוך השם. אז בואי תספרי לנו, אל תהיית בתפילות הלל עם זה, א', התפקיד שאת מנכלית של איגוד רבני קהילות, נכון? כן,
נכון, זכיתי, זכות גדולה. זכות ענקית, אין ספק, ואתם ארגנתם את התפילות האלה בכל רחבי הארץ. נכון. נכון? אז את מסכמת שבוע שבו את אומרת, תקשיבי, הצלחנו להביא עשרות אלפי יהודים להתפלל מתוך רוממות מטורפת. תפילות שמתחילות ב-6 בבוקר ומסתיימות ב-10 בבוקר, אמרתי להגיד צהריים, כי ככה אתה מרגיש, אבל אתה, אחרי 4 שעות אתה נמצא בעננים, בעננים, ומי שלא ראה את הסרטונים, לא ראה מה זה סרטון מימיו. זה פשוט משהו מדהים, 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 מדהים. אז עסקה, בואי תגיד לנו. אני אגיד לך שאפילו השנה, אתה אומר, אתם נמצאים בעננים. אז אני אגיד לך שהשנה אנחנו ממש חווינו את העננים מגיעים גם אלינו. וזאת הייתה התחושה הנפלאה שהייתה השנה. אנחנו ככה, אמרת עם ישראל, אנחנו הבאנו, אני אגיד לך הפוך. אנחנו מרגישים שעם ישראל רוצה גדלות. עם ישראל רוצה תורה בתפארה, עם ישראל רוצה תורה בכל מקום ומקום. וככה התחושה שלנו הייתה שעם ישראל אומר לנו, תגדלו כבר, נו, תפתחו, תתרחיבו. אמנם אני אשת ירושלים, כן, בציון, אבל אני ממש, אסור לנו להגיד, סדר לי המקום, אבל אני חושבת שיש פה איזושהי קריאה באמת לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא צר לנו המקום. אנחנו צריכים מקומות גדולים יותר, רחבים יותר. אתה עוד לפני, ממש קילומטרים רבים, אתה רואה אוטובוסים וילדים צועדים, ילדים קטנים ומתוקים, הלולב והערבה והאתרוג, הולכים יחד עם ההורים שלהם, נשים מניקות יושבות וקמו בבוקר, ואנשים מגיעים ממש מכל רחבי הארץ. והתחושה הזאת והגדלות הזאת, ועדיין באמת היום צפוף, רוצים להכניס אותנו לבתי כנסת. אנחנו אומרים, אנחנו רוצים להתרחב, לגדול. עם ישראל רוצה גם, אז למה לא? זה פשוט מדהים איך אנשים חושבים שתפילה אפשר עוד לעשות בבית כנסת, כשזה כמויות כאלה. זה בלתי אפשרי. נכון, זה אפילו יותר מזה. היום אנשים מבקשים את השרת השכינה בכל אתר ואתר. הרי אנחנו שרים כולנו ביחד בעלל, בחצרות בית השם. איפה בחצרות בית השם? בית המקדש תחת כיפת השמיים. ימשיכו התפילות בבית הכנסת. אבל אנשים רוצים את הגילוי של הקדוש ברוך הוא גם בעבודה וגם בגן הילדים וגם בתלמוד התורה. וכן, גם במקומות לא דתיים. ואני רוצה לספר לכם סיפור מתוק מתוק. שאותי מאוד מאוד רגש. רב קהילה, מאיגוד רבני קהילות, הרב דוד מנחמוב, שהוא רב בית כנסת בתל אביב. צפון תל אביב. רמת גים, כן, רמת אביב. רמת אביב, נכון. והוא אמר, רגע, שנייה, אנחנו עושים תפילה בתל אביב, בגלל שהציבור שם ביקש שאנחנו נגיע. שוב, הציבור ביקש, ולא אנחנו. הציבור ממש אמרנו, אנחנו צריכים אתכם, אנחנו רוצים אתכם, אנשים רוצים, אנשים התקשרו אלינו וביקשו, דתיים ולא דתיים. והוא אמר, רגע, שנייה, תעצרו. השנה סוכות. תנסו רגע להבין את המחזה הזה, שכולם מגיעים, וכמובן שאנחנו יודעים שכולם מגיעים לתפילות. ותחשבו על זה שאנשים הולכים להיכנס לבית הכנסת, ואין להם את ארבעת המינים. אין להם את ארבעת המינים. איך אנחנו יכולים לגרום את הבושה הזאת שיכולה להיות? אז בכניסה לבית כנסת בתל אביב, שמו ממש המונים, המונים של סטים, של ארבעת המינים, שאנשים תרמו, וכדי שאחרים ירגישו גם חלק. והיית צריך לראות את החיוך ואת השמחה, שהאנשים האלה הגיעו והרגישו שחיכו להם, שארבעת המינים הם גם שלהם, והם באים ואומרים לנו, תקשיבו, התורה היא של כולנו, והיום, ודווקא בזמן הזה, זה הצ'אנס שלנו, האלה שמגדירים את עצמם כלא דתיים, זה הצ'אנס שלנו לבוא ולהגיד, כן, התורה היא גם שלנו, הרי במהלך כל השנים אומרים, לא, התורה היא לא רק של הדתיים, והם צודקים, אבל עכשיו יש להם את ההזדמנות להוכיח שהתורה היא שלהם, ועכשיו זה יכולת שלהם הצלחתם להראות להם מהי תורה מתוקה. מהי תורה מתוקה, והתורה היא מתוקה מדבש. ויש בעלה בסיבור. ומדברים הרבה על מחיצה. אז אני מסתכלת הרבה על התמונות שהיו מעלל. ואני אומרת, בעיני בשר ודם, התורה יש שם איזשהו מחיצה, כן? אבל אם אתה בן אדם שיש לו ראייה שהיא קצת מעבר
אתה, המחיצה הזאת בכלל לא נראית. הרי אני עבדתי בעזרת נשים, שהיא בדיוק באותם תנאים כמו של עזרת גברים, ועמדתי ושרנו ביחד, ובכלל אנחנו עוצמים עיניים, ואנחנו מרגישים את הלב האחד, את הלב הגדול, אנחנו לא מרגישים את, את החי. ואני אגיד לך עוד משהו, שהיום הרי שרו בהושענות, בבוקר, החזיקו את ארבעת עמים ושרים הושענה, נכון? אני ואתה, או הושיענה. אז אני והוא. והילד שלי מסתכל, אמר לי, אמא, זה אני והוא, כאילו, אני ועוד מישהו. אז אמרתי לו, וואו, כאילו, הרי אנחנו יודעים שזה השם המלא של הקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו באים ומבקשים השם, הושיענה, אנחנו לא מבקשים עבור עצמנו, אנחנו מבקשים עבור כולם. וגם הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו בשמות קודש האלה, שהוא בא ואומר, אתה לא לבד, אתה כשזה מתפלל, אז זה אני והוא. זה האחד הזה. ואז אנחנו מחזיקים את ארבעת המינים, ואנחנו מצמידים אותם חזק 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 ללב. ואתה ממש רואה המונים, אלפים, עשרות אלפים, שמחזיקים את ארבעת המינים קרוב קרוב ללב באהבה גדולה. ומי יותר באמת מהתורה באה ואומרת, אנחנו מחוברים. יש פה את ההדס, ויש פה את הערבה, והלולה, והאתרוג. והיופי זה שכל עם ישראל הוא מחובר, והתורה עצמה אומרת את זה, אל תהיו לבד, אנחנו לא לבד. אנחנו עם אחד, ואנחנו מחוברים, ואנחנו נמשיך לדבורי דורות, כי זה השורש של התורה. התורה היא לא בפירודים, זה לא יעבוד. התורה היא בשורשה מחוברת לכולם. מחוברת לכולם. עסקה רגב, שכוח ענק, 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 כל הכבוד על עבודת הקודש. תמשיכו להביא את המתיקות של התורה לעם ישראל. אמן, באמת, פתקה, תמת כולם. כולם אמן. אחד, בלב אחד, ועוד אנחנו נרגיש ונראה עין בעין שהתהליך הזה הוא קשה, אבל מבורך. בסדר, ברוך השם, עם ישראל לא מפחד, ברוך השם. בכלל לא. שכוח גדול, תודה רבה לעסקה רגב, המנכלית של איגוד רבני קהילות. תודה רבה. בשמחה רבה, פתקת אהבה. פתקת אהבה. כן, אנחנו, וואו, מתרגשים. א', כל הכבוד לה ולכל הצוות המדהים של איגוד רבני קהילות. הרימו פה אירועים מדהימים, מדהימים, מדהימים. הרב איתנו? כן. זה, אני יודע שהרב עומד בנשיאות של איגוד רבני קהילות. זה פשוט לראות מהפכה. זה לראות איפה איגוד רבני הקהילות היה לפני 13 שנה, ואיפה היום. אפשר לתקן אתך, אחי, זה לא איגוד רבני הקהילות. איגוד רבני הקהילות זה ארגון, זה עם ישראל. איפה עם ישראל לפני שנים, איפה הוא עכשיו? לא, זה מצוין שזה עם ישראל. עם כל הכבוד, לקום בשעה 3 בבוקר, ולהגיע לשם בשעה 6 כדי להתפלל, זה קשה. אבל כמות ההכנה, שאני ראיתי את הרב לקס ואת אחיה ואת נו, כל שאר החבר'ה, אני אתחיל להגיד עכשיו את כל השמות, כל הצדיקות, כל הצדיקים, שהיו ערים כל הלילה כדי לוודא שהאירועים האלה קורים, צריך לתת המון כבוד לאיגוד רבני קהילות הרב. אין בעיה, רק אומר שבוא נתמקד בעניין, העיקר זה עם ישראל חי, דיברנו על השליחות, זה עם ישראל, ועם ישראל מתעורר. גם תל אביב, זה עם ישראל מתעורר. לעם ישראל מתעורר. נסים לעצור את ההתעוררות הזאת. היא מפחידה כאן האנשים. אבל זה פשוט חסר סיכוי לעצור את הענק המתעורר הזה ולסתום לו, לעשות לסתום לו את הפה. אני שמעתי, דיברתי עם ישראל זעירה. הוא היה החזן שלה, כמו שאמרנו. ממוסף. ממוסף. עם האוכלים שלו. אפידים רי, איך מנסים בכל דרך לזאת לעצור אותם בטענות מוזרות, מטופשות, הן לא חושבות בכלל, כן? מנסים לעצור אותם. אולי יסבר למה חיילים לעשות את הרפורמה המשפטית. אתם יושבים אנשים, ראינה אותי אישה אחת, באחד הערוצים המרכזיים של ישראל, אמרתי, אולי אגיד פה לבין יום ובין שאתם מעורב. אני אומר, גברת, את יודעת שיש בישראל 15,000 בתי כנסת מתפעלים בנפרד ו-50 בתי כנסת מתפעלים במעורב. הציבור בישראל בחר
דווקא בבתי כנסת כללי בנפרד, לא במעורב. מי לתרוך את הסמכות להגיד ל-15,000 תשתנו כמו ה-50 בתי כנסת האחרים? לא רוצים להתפלל במעורב. רוצים להתפלל כמו שהתפלל אברהם אבינו, כמו שהתפללו אבותינו ואבות אבותינו. מי לתרוך את הסמכות להחיה בשבילנו? הציבור הכללי רוצה לבוא לכל נדרי ולנעילה. אלפים, אלפים, אלפים. ציבור תל-אביבי, זה לא מתנחלים שבאו להתפלל שם. ציבור תל-אביבי. מי זה חומץ הכתיב להם איך להתנהג? סיפרה לי אישה אחת. הם היו 700 מתפללים. באו ל-20 זמבורות, הרסו את התפילה. מי נתן ל-20 אלה את החוצפה ואת הזכות, את הרשות בכלל? להתערב לאחרים בחיים שלהם. מה אתם מתערבים בחיים? אני רוצה לתאר ככה, מה אתם מתאר בחיים? יצא דוח של מועצה דתית בתל אביב. נו. על 18 מקומות שבהם היו הפרעות. הפרעות, באחד המקומות באה אישה עם בגד ים לבמה של החזן. מה? את השתגלת? זה דמוקרטיה? מה זה הדבר הזה? מה הדבר הזה? לבוא עם כלבים? א', אני בטוח שעצרו את כל מי שהפריע. אף אחד לא נעצר, למרות שעל פי חוק מי שמפריע לתפילה מאסר 3 שנים. אף אחד לא נעצר. המשטרה עמדה שם, אמרה בשם חופש המחאה. מה חופש המחאה? אני אומר לך, אף אחד לא נעצר, שום דבר. לקחו אלפים לכל אנשים, הוציאו אותם, הזיזו אותם הצידה, אבל לא עצרו אף אחד. אף אחד לא נעצר. איך זה יכול להיות, אהב? יש חוק ויש חוק. וכבר למדנו את זה, אתה לא מכיר את הסוג הזה, את הסוג הזה, שיש חוק ויש חוק. יש כאלה שהחוקים לא חלים עליהם. יש כאלה שחוקים לא נכתבו בשבילהם, נכתבו בשביל אנשים פשוטים, לא בשבילהם. והם לא שום דבר. אתם להפריע התפילה, החוק אומר 3 שנות מאסר. מדהים. מדהים. תראה, אני אספר לך עוד איזה דבר שאתה מדבר ברמת המדהים. מדהים לשלילה. ברור. אני אסתכל הבוקר נדמה לי בידיעות אחרונות, כותב על ארגון ראש יהודי שעבר על החוק, עושה מחיצה. כשהמשטרה אמרה, אין שום מעבר על החוק. ארגון ראש יהודי לא עבר על החוק. הוא עשה את המחיצה בדיוק לפי מה שמותר. אבל, זה לא משנה, אתם יודעים שיבוא גלי צה"ל, להגיד, הארגון הקיצוני ראש יהודי. אני שמעתי את זה, אתם יודעים, מה זה קיצוני? פעם ראש יהודי משקל, מה זה קיצוני? זה מה קיצוני בדיוק. אנחנו נהיה קיצוני. מי נתן לך אתה? אתה רפות. אתה רדיו שמאומן מכספי המיסים. גלי צה"ל, אמור להיות אובייקטיבי. מי שמך להגיד, זה ארגון הקיצוני ראש יהודי? איך אתה אומר, מי זה מה דבר כזה? בשידור חי, בחדשות. הרגיל הקיצוני, קורא שיהודי. מה זה הדבר הזה? ואתה... ואני מכיר את האנשים בראש יהודי, אנשים מתוקים, מתוקים מלבש. אוהבים שם כל יהודי ברמה חברים ושעשה גדם. לא מסוגלים להזיק לזבוב. אבל לבוא ולהגדיל אנשים בצורה כזאת, להגיד קיצוני, מי אתה שתגיד שהוא קיצוני? מה, אתה שיפוטי? עזוי. אבל זה לא יעזור, זה לא יעזור להם. אני ראיתי את זה. בעלי בתל אביב, הרגענו אותו בדקות. בדקות. אני יודע, אני בשש בערב שאלתי את הקבוצה יחד עם הצוות של הלשכה, חבר'ה, מה קורה עם האירוע בזה? אנחנו עובדים על זה בעזרת השם, 6:15 כי יצא הפלייר. 6:15 יצא הפלייר בערב, ואלפים שם כבר לפנות בוקר. אבל זה לא יאומן. זה אומר שעם ישראל מחכה לזה, זה עם ישראל מחכה. אתה מבין? כן. זה מה שמעט עם ישראל, אז בא מישהו... אבל הבנתי שהם עושים תהלוכה במוצאי שבת ערב. הם מנסים לחמוק את הקול של היהדות. זה ממש, אני אמרתי את זה ליריב אופנהיימר, זה דיקטטורה, זה לא דמוקרטיה. לבוא לחסום אדם,
להתפלל, וזה נפה אצל סטלין, בשם הדמוקרטיה העממית. לא יעבור לדבר הזה. לא, הם מראים את הפנים לצערי האמיתיות שלהם. אני אומר לך, אם תהיה מלחמת דת, וזה מה שנראה עכשיו, ככה מרגש לי, אם תהיה מלחמת דת, בזה אנחנו כבר, סליחה, לא נעים לומר, מתורגלים. וכל מה שהתחיל את המלחמת דת, נמצא היום במקום שהוא מאוד מצטער על זה. מלחמת דת, אנחנו נראים, אז זה נראה אחרת לגמרי. ואתם עושים מלחמת דת, אז הכישלון שלכם זה רק עניין של זמן. חבל. ונקווה מאוד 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 שאנחנו לא מגיעים לשם. כן, נכון, נסכים איתך. ובתי המשפט מגבים אותם בטיעונים שאין להם שום ערך משפטי. שום ערך משפטי. רב, בוא נחזור לעם ישראל. בוא נחזור למה שקורה. אנחנו הרי עכשיו בערך 10:30 בלילה. ליל הושענא רבה. השיעורים מתחילים בכל רחבי הארץ. אנשים סיימו שמחת ימי חול המועד ברמות על, עם תפילות בכל מקום, עם שמחות בית השואב. הרב, הייתי ביום, מה זה, יום שלישי בערב, בלילה, עד אחד בבוקר הייתי שם, בשבעת מרכז הרב. הרב, תקשיב, אלפים בחוץ מנסים להיכנס, אלפים, גברים ונשים, מתים להיכנס לתוך הגדרות של להיכנס לתוך מרכז הרב. ריקודים בלי סוף, הרב, אני לא יודע איך להגדיר את זה בצורה יפה ברדיו, אבל לא היה שם אדם יבש. אין, פשוט, פשוט מדהים לראות את העוצמות של עם ישראל, וכולם, כולם, ראינו חסידים נכנסים לשם, ולהתווקים נכנסים לשם, ותילומי וחרדלים ולייטים, וכולם, כולם מגיעים לשם כדי לשמוח יחד, כדי לרומם את עצמם ואת עם ישראל. פשוט לראות שבוע שהוא גדוש ומלא בריקודים ושמחה וקדושה ויהודים שמגיעים מכל רחבי העולם כדי להיות בארץ ישראל. ומה זה היה? היה תהלוכה שצעדה בתוך ירושלים. עמים מכל רחבי העולם מגיעים לירושלים לצעוד בירושלים. 60,000 מדינות. 90 מדינות, 60,000 איש. נו. לא פלא שהמחיר בבתי המלון בירושלים הוא בשמיים, הרב. נכון. מי יכול לקלוט דבר כזה? 90 מדינות, 60,000 איש מגיעים לצעוד בירושלים, לא יהודים. אנשים שרק רוצים לבוא ולהגיד, אנחנו אוהבים את עם ישראל. אנחנו אוהבים את מדינת ישראל. וזה מה שקורה ברחבי העולם. אתה בא ואומר, רגע, אז מה נותן לנו כל ברחבי העולם? מה נותן לנו את ה... אתה אומר, תשמע, הם באים לירושלים, באים בסוכות, רוצים לראות את עם ישראל מתהלך ברחובות ירושלים עם לולה ואתרוג, רוצים לראות את עם ישראל במתבו, הם רוצים לראות קדושה, הם לא רוצים לראות חילוניות ומה שהם יכולים לראות בכל מדינה באירופה. זה מדהים. אז אנחנו מסיימים שבוע כזה ונכנסים ממש בשעות האלה לתוך, איך נקרא לזה, מרתון של שיעורים בכל רחבי המדינה. פשוט דבר מדהים. פשוט דבר מדהים. נו, אחר, מבי. נו. אם אני הייתי יכול להיות בכל המקומות שהזמינו אותי. נו. אז הייתי זוכה לדבר הערב לפני אולי 30,000 איש. זה לא יימן. במקומות, אז אני אדבר רק לפני אולי 15,000. אוי וואי, אז מה נעשה? רב, מה נעשה עם עוד 15,000 שרצו לשמוע את הרב? יש רבנים אחרים מתוקים מדבש של הפטופים שנותנים שיעורים הקסמים. הבאתי הרב, אני חייב להגיד לרב, עשיתי הבוקר איזשהו תרגיל, בסדר? שלחתי 10 רבנים שאתה יודע, אני מדבר איתם לא מעט. רבנים, רבניות שאני שולח להם, שאני בקשר איתם. ביקשתי מהם, בבקשה, תשלחו לי את הלוזים שלכם להיום בלילה. בסדר? אז עוד רגע נגיד לרב שמואל אליהו. ביקשתי מהרב בן ציון אלגזי. יהודי, מקסים, צורבה, נכון?
הוא אומר לי, ב8:30 בית שמש, 9:30 רחובות, 10:30 רמת גן, 11:30 רעננה, 12:30 פתח תקווה, 1 פתח תקווה, ואחרי זה עוד אחד פתח תקווה. בסדר? אחרי זה אני מבקש מסיוון רב מאיר, תשלחי בבקשה איפה את. אז היא אומרת לי, ב9:30 בירושלים, בבנייני האומה, ב12 במודיעין, ב1:30 באוניברסיטת בר אילן, ב3:30 בנחל סורק, שהוא לנוער. אתה, מי עוד ביקשתי? מי ביקשתי מהרב מאיר כהנה. הוא שולח לי שהוא בקרני שומרון, ואחרי זה הוא נמצא איפה המקום השני שהוא שולח לי? בכפר סבא, ואז הרב אלי שיינפלד שולח לי לוז, אין לי מושג איך הוא יגיע מכל מקום לכל מקום. הרב הלל מרצבח, הוא נשאר ביד בנימין, ומעביר שם איזה 6 שיעורים מכל הגילאים וכל הכיוונים. את אומרת, שמע, רגע, בוא נסתכל בלוז שלכם לפני 15 שנה. הרב יוסף אל נקווה שלח לי שהוא גם ביד בנימין פעמיים, אחרי זה באורות נחלים, אחרי זה בפתח תקווה. מי עוד שלח לי פה? קיצור, הרב, רגע, בוא נסתכל שנייה על הלוז של הרב, זה חשוב לי, כי א', אני רוצה שכולם ידעו, כל השיעורים של הרב ישודרו בלייב, גם זה מה שכתוב פה, השיעורים ישודרו בשידור חי כאן באתר במהלך הלילה, שזה hse.org.il, האתר של הרב, אבל הרב מתחיל בשעה 10, כן, קרני שומרון, טוב, את זה כבר פספסתם. ב-11:30 ישיבת הדרום ברחובות, ככה כולם יודעים שהתוכנית מוקלטת. בבית המדרש בגבעת שמואל בשעה 1, אחרי זה בבר אילן בשעה 3, אחרי זה קהילת אורות נחלים בשעה 3:30 בפתח תקווה, אחרי זה תור הנוער לבנות בשעה 4, תור הנוער לבנים אחרי זה ב-4:15, אחרי זה ברבבה 5:30 שיעור והתוועדות, ואחרי זה ותיקין ברבבה. קיצור, חבר'ה, זה כל רב מגיע לאלפי אלפי אלפי יהודים קדושים שבאים לשמוע. רב, איפה זה היה לפני זה? איפה זה היה לפני זה היה כנוס 15 שנה. זה היה כנוס בלב. זה היה כנוס בלב. אנשים חיו בחוץ לארץ, לא נשמו את עבר הארץ לא מספיק. אנחנו יודעים שעבר הארץ חלק כתוב לב שהוא מחכים. אנשים נשמם את האוויר. זה נשמע קצת מיסטי, אז זה מחכים, זה אוויר, סך הכל. לא, הרב, אני מדבר, אם אנחנו הסתובבנו לפני 10, אולי 12 שנה ברחבי מדינת ישראל, בליל שנה רבה, אנחנו לא ראינו בתי כנסת פתוחים. בטח ובטח לא ראינו, הרב, קיבלתי את הלוז מהרב אלי שיינפלד, של מה שקורה בפתח תקווה. הרב, זה עמוד כפול בכותרת של עיתון. אתה, לא יודע, אני לא יכול לספור, 2, 4, 6, 8, 10, כפול 10 שיעורים. יש לך פה 100 שיעורים שקוראים בפתח תקווה, רב. לנוער, לבוגרים, לנוער, בוגרים, זה רק הילדים. רק כאילו נוער, בוגרים ומטה. חוץ מהם שקוראים תיקון לבית כנסת. נכון. אתה אומר, ובבנות יש את הרבנית רחל בזק, וספיר גזבר, והרב יוסף צירימון, והרב יעל ורד, ואחי הפרינץ, והרב יוני לוי, והרב... הרב, זה לא יאומן, פשוט לא יאומן, כמה תורה! ואני רוצה לומר לך שבעוד 10 שנים, תראיין אותי או מישהו אחר, רק את הרב. רק כשקדימה. רק את הרב שמול אני ראיין הרב. אז תצחק על מה שהיה השנה. דניאל, תשמור לנו את השידור הזה, שנשמע אותו עוד 10 שנים, בסדר? נו. זהו, המלאה... דרך אגב, אני חייב להגיד, ונכון, וישי אליהו העיר לי על זה, אבי, אתה אפילו לא מסתכל על כמות השיעורים שיש לאנשים שאינם דתיים ומסורתיים, אנשים חילוניים שהיום בלילה עושים לילה לבן כדי לשמוע שיעורים. אמר לי איציק כנס, שברגע של חוכמה, מי שרוצה להסתכל, שיסתכל ברגע של חוכמה, יכתוב. ממליץ לכולם, תעשו לייק ליוטיוב, כנסו ליוטיוב, בסדר? יש שם עמוד של רגע של חוכמה, תעשו לזה מינוי. שווה. כן. שווה, שווה, שווה. סרטונים קצרים, מתוקים, מרוממים. מרוממים.
הוא אומר לי, יש להם 5 מיליון צפיות בעברית בחודש, עוד 8 מיליון צפיות בשפות אחרות. בשפות אחרות זה כמובן רובן יהודים, אבל לא כולם יהודים, כי זה בחוץ לארץ. אז יש נניח ברוסית, אז 40% מוכרים כגויים. למרות שהסלרה אומרת שהם לפחות חלקם הגדול עם יהודים שהתבוללו, או שהרוב שלהם התבוללו. זאת אומרת, זה... יש הרבה ברוסים כאלה ש... אבל לא משנה, בקיסור, מה שקרה מוכרים כיהודים, אז לא כולם שם בספר זאת מוכרים כיהודים, למרות שהספרה אומרת שם יהודים, אבל בארץ נגיד 5 מיליון צפיות בחודש, כן, מתוך 5 מיליון צפיות, בערך 40% אנשים שלא יודעים, או איך יודעים את זה? לפי כמות הצפיות שצופים בשבת, אז תראה כמה... ההנחה אומרת ששומר מצוות לא יפתח בשבת, נכון? נכון. זה לא פיקוח נפש, זה נחמד, אבל לא פיקוח נפש. אז 40% מהצופים הם אנשים שפותחים בשבת. אז תבין כמה אנשים שקוראים כיפות שקופות, בטח לקרוא לכיפות שקופות, כל מיני שמות יש לזה. אנשים שרוצים קרבת השם, רוצים ללמוד. זה מדהים לראות כמה יש, תאמין, יש התעוררות עצומה של אנשים שרוצים להכיר את השם, ללמוד על השם. זה לא תלוי בנו, זה לא תלוי בגוד רבני קהילות, או בי, או במשהו אחר. אנחנו עושים את תפקידנו, אנחנו מבינים מה שהשם עושה, לא זאת אומרת מבינים, קוראים את התורה, אתה מבין מה השם עושה. התורה אומרת, ומה השם את לבבך ואת לבב זריך. אנחנו יודעים מה השם עתיד לעשות, התורה אומרת לנו מה השם עתיד לעשות, ואנחנו רואים שהוא עושה את זה. כן? וזהו, וזה המים התורים, וזה הסירותי לאל אלה מבשר בשרכם, ותכף בלב בשר. יש הרבה נבואות שמדברות על התהליך הזה. ואנחנו רואים אותו מול עינינו, פשוט רואים אותו מול עינינו, ורואים את האנשים שפחדים ממנו. אבל זה כל הסיפור, זה לא רפורמה משפטית, בשום אופן לא, לא קשור לזה בכלל. זה רק זה העניין, העניין הוא שיש פה התעוררות אדירה של עם ישראל. מופלאה, מופלאה, מופלאה. מופלאה, וזה דבר הזה צריך לשים לב אליו. זה הסיפור העיקרי. והדרך היחידה להוריד את כל הפחדים האלה, זה אותו שקר שמספרים, שפה יהיה איראן. וצריך להדגיש ולומר שזה, גם אם הייתה לי אפשרות לעשות את זה, בחיים לא הייתי עושה את זה, כי זה לא נכון. זה לא אמיתי. נכון. גם אם אתה היית חבר'ה בעז ראש הממשלה, לא היית עושה פה איראן, כי אור השם זה טוב. טוב השם לכל, ורחמיו על כל מעשיו. את לא רוצה שיהיה הכל בטוב, ברחמים. ולא בחלילה בהק הגיגית. כן. הק הגיגית זה היה בתחילת ישראל נוקיים, כמו ילד קטן, שמכריחים אותו לא לשים את המסמר בתוך התקע. מכריחים אותו. צריכים להבין שקיבלתי עכשיו את המספרים של הצפיות הישירות בערוץ של הרב, ביוטיוב ופייסבוק, בסדר? של ההללים. לא. הרב יודע את המספרים? לא. נתחיל מהיום. היום בבוקר בצפת. עכשיו שוב, נובר פה לא אנשים שבערב מזבזפים ביוטיוב כדי לראות... אנשים בשעה 6 בבוקר עד 8 בבוקר, עד 10 בבוקר, שנכנסים בכוונה לעמוד יוטיוב של הרב או לאתר של הרב כדי לראות את ההלל, כדי להשתתף. בסדר? אז היום בצפת היו 6,400 צפיות. בסדר? עכשיו זה יכול להיות, אתה יודע, הרבה מהבתים זה בית שאתה שם את המחשב ושומע כל הבית. הלל בתל אביב אתמול, 19,850. הלל בחברון, הרב מוכן? כן. 25,600. מה? והלל בירושלים, מעל 30,000 צפיות, הרב. מי סיפר לך את המספרים האלה? מי יכול לספר לי את המספרים האלה? לא יודע, המזכירה שלי. אחיה, ויטל, כל החבר'ה במשרד, שמונים על הדבר הזה. אנשים רציניים. רציניים לגמרי, הרב. נו, אז תעשה, עזוב, אז בוא נגיד שאף אחד לא היה שם. תורידו את כל המספרים שמי שהיה שם. רק שראו בלייב, יש לך 30 ועוד 25, 55 אלף,
75,000, מעל 80,000 צפיות ביוטיוב. בסדר? עכשיו זה שידור, זה 3-4 שעות הרב. אבל הבא לי, אתה צריך להביא פה כמה מספרים. אני רוצה לומר לך. קודם כל, אני עצמי, אחרי שאני נמצא בעלל, עוד שומר אותו אחר כך פעמיים שלוש, אז תוריד... פעמיים שהרב הקשיב. כן, פעמיים שהרב הקשיב. אוקיי. אני פשוט לא גומר להכיל את העלל בפעם הראשונה. אחד הרופאים שלי, בסדר? שאני רואה אותו כל כמה זמן, בסדר? הוא אמרת לו, תקשיב, אתה איש רוחני, בסדר? הוא בטח לא בציבור החרדלי, בסדר? הוא לא מגיע כל שיעור לשיעור של הרב, בסדר? בוא נגדיר את זה ככה. ואני אומר לו, תקשיב, אתה חייב לבוא לתפילה. זה היה בפסח. הוא הגיע בפסח לגן מיטשל בירושלים לתפילה של הרב. היה בעננים, 3 שעות תפילה. היה בעננים, בעננים, בעננים. כל פעם שהגעתי אליו אחרי זה לטיפול, זה מנגן אצלו בבית. בסדר, יש לו קליניקה בבית. מנגן אצלו. אתה... בשעה 5:30 בבוקר, הוא שולח לי הודעה, אני כבר פה. ביום ראשון האחרון. מגיע... חולצה ירוקה, עומד שם, אומר, שמע, באתי עוד פעם להתרומם, עם לולה ואתרוג. אמרתי לו, דיברתי איתו אחרי זה, אמרתי, נו, איך היה? הוא אומר, שמע, להחזיק לולה ואתרוג 4 שעות, זה לא פשוט. אמרתי לו, נו, אבל איך היה? הוא אומר, תקשיב, היה מרומם ביותר. עכשיו, אתה אומר לעצמך, תקשיב, מה... בתכלס, מה גורם לעם ישראל לעשות את זה? מה גורם לכל בית כנסת להיות פתוח היום בלילה, מפוצץ באנשים? מה גורם לראש יהודי לעשות תוכנית היום בלילה מפוצץ באנשים שמגיעים מכל רחבי תל אביב? תל אביבים. נשמה אחי. זה מה שגורם. נשמה שאי אפשר להתווכח איתה רב. להתווכח איתה. מה יגרום לעם ישראל לצאת מוצא שבת בכל רחבי הארץ? שמעתי את יוסי דודו והבוקר אמר לכולם להגיע לכיכר דיזינגוף מוצא שבת לשם מקפות שניות, אני לא הבנתי בדיוק מה יש שם, אבל הוא קרא לכולם להגיע לשם לדיזינגוף. מי? יוסי דודוב, שידר פה הבוקר בגלי ישראל אב. כן. קיצור, ראש יהודי עושים שם איזושהי תהלוכה, לא הבנתי בדיוק מה, אבל תבדקו את הפרטים. חבר'ה, גם מוצא שבת, אפשר לפרק את הסוכה ביום ראשון. נכון, אב? נכון. זה לא כמו מוצא יום כיפור שצריך לבנות מיד את הסוכה. נכון. סוכה, צריך לדבר עם נשותינו, תרחמו, תנו לנו עוד יום ליהנות מסוכות. תנו לנו עוד יום אחד ליהנות, לרקוד. הם באות בעצמם. מה? הם באות בעצמם. כן, אבל הם מצפות לבוא הביתה ושהכל יהיה כבר חזרה במקום. היום, תנו לנו עוד יום, יום ראשון בעזרת השם נוריד את הסוכות, אבל תנו לנו בעזרת השם מוצא שבת גם ליהנות עם כל הקפות השניות הרב. מאיפה מתחיל המנהג הזה של הקפות שניות הרב? מה, לא רק עדנו מספיק כל החג הזה? לא. ממש לא. מה זה ממש לא? אני אומר לך, אני אמרתי לך מקודם, אני אחרי הליל, 3 שעות, 4 שעות, אחר כך לברך את האנשים עוד שעה, אני חוזר לסוכה, אני פותח לשמוע את הניגונים, אני אומר, איזה ניגונים? איזה יופי! איך לא שמעתי קודם? אני... לוקח לי להקריא את העלל הזה עוד כמה פעמים, אני שומע אותו. אני שומע אותו, אני רואה את הקהל. אני אשקר אם אני אגיד שאני ואני וכל הבית שלו שומעים את זה עוד לא יודע כמה פעמים. כמה צעק שומע כמה פעמים? בטח. לא, הרב, המספרים שנתתי זה לא להוריד שלו, זה המספרים שראו בלייב באותו זמן, הרב. כן, כן. שרם ישראל. הנה, הרב יוני לוי שולח לו את השעות שלו. מעביר שיעור לנוער ב-9 לפתח תקווה, העביר כבר ב-10:45, שזה עכשיו באשדוד לאבות ובנים, ב-12:30 בלוד, ב-1:50 בראש העין, ב-3:30 בירושלים, ב-4:30 בירושלים, חוב נג'ר 27 ב-3:30, ו-4:30 בבוקר ברחוב המשחה 15, מלון 7 קשתות. נו, הרב, זה בלי סוף, בלי סוף.
עוד ועוד תורה, עוד ועוד תורה, ברוך השם. נו, מה נגיד לעם ישראל הרב? לא, זה חדש, זה, יש פה תהליך שאנחנו נדהמים, אבל יודעים אותו מראש. אני צריך לזכור, זה הפתעה. לא להתפלא. זה הפתעה שאנחנו ידענו עליה מראש. אבל אנחנו מופתעים שהקדוש ברוך הוא בחר בדור שלנו. מה, הדור של הרמב״ם לא היה זכאי? הדור של הגר"א לא היה זכאי? הבבא סאלי לא היה זכאי? אבל גם לך הרב"ד, זה לא רק התעוררות שלנו, זה התעוררות של העולם. הזכרת מקודם את הצעדה. נכון. יש כאלה שמפחדים ממנה. יש לי גם פסוק, אז תראי ונהרת, הוא פחד ורחב לברך. לכם מפחדים, רגע, מה הנוצרים האלה עושים עכשיו בירושלים? במיסיונרים, בא להחזיר אותנו בזה? יש לי את אומר, הם באים בירושלים, כי הם מבינים. כי שם צילה השם את הברכה חיים עד העולם. ופתאום הם מבינים. שם הקור של כל האור בעולם זה ירושלים. זה מהפך. זה מהפך בתודעה שלהם, של הגויים בעולם, שקולטים עכשיו... איזשהו תהליך רוחני שעובר בעולם. וכמו שתבין, כמו שאנחנו כולנו מבינים, שזה רק התחלה. שאתה אומר, היום יש לך 60 אלף אנשים מכל העולם, ולא היה שנה שעברה, זה מהפך. אתה לבד מבין שזה גודל בצורה אקספונציאלית. כך אומרים, נכון? שזה פשוט הולך וצומח עוד ועוד. זה דבר... מדהים שקורה בעולם. זה לא נשאר אותו דבר. דבר שהולך וצומח, ובאמת זה תפקידה של תפקיד חג הסוכות. זאת מהפכה עולמית, לא רק מהפכה בתוכנו. וגם מהפכה בתוכנו, אבל זה גם מהפכה עולמית. זה סוכות. מדהים, אה? וזה קורה. אתה רואה את זה מול העיניים וזה קורה. אני אקרא את זה בהפטרה של... שבת, קראנו את זה בהפטרה של יום טוב ראשון, וזה מה שקורה. אנחנו בתהליך, תהליך מדהים, יודעים שהוא יקרה, אבל יש פסוק אומר, כי יפלא בעיני העם הזה, גם בעיני יפלא. כך כתוב בזכריה, פרק ח', אני חושב. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תהיו תעמדים נדהמים, נפעמים, כשזה יקרה, יפלא בעיניכם הדבר הזה? זו לכם גם בעיניי יפלא. כולם שואלים, מה, בעיני השם יפלא? הוא עושה את זה, מה זה יפלא? כשזה הרבה תירוצים. אבל זה אומר שגם דבר שאתה יודע שיקרה, כאשר הוא קורה, הוא כל כך נפלא, אז זה מפליא. זה מפליא. גם כשאתה יודע עם הראש, שזה עתיד לקרות. כשזה קורה, אתה נדהם. כי יפלא בעיני העם הזה, אומר השם גם בעיניי יפלא. מדהים. יש לזה פירוש, אני לא מראה, יש פירושים יפים על זה. אבל כעת לא עניין של הפירושים, עניין של התובנה. ואנחנו בתוך, חיים בתוך מאורה פלאי, רק פותחים את העיניים ורואים כמה זה פלא. לגמרי. רב, אני רוצה להעביר מסר לכל מי שנמצא בירושלים והולך לכותל, בין אם זה היום בלילה להושענא רבה, או בין אם זה בכל זמן אחר. היום בדיוק לפני 8 שנים, הרב ודאי זוכר, שבליל הושענא רבה, ממש, שאהרון בניטה ונחב, הרב נחמיה לוי נרצחו. ממש בכל המועד בעיר העתיקה. קיצור, באותו נקודה ליד שער שכם שבו הם נרצחו, הם הקימו פינה, הרב יודע את זה? לא. כן, הם הקימו פינת מחירה לחיזוק ההתיישבות היהודית בשער שכם. קיוסק אשר למאדרין, הם מוכרים שם שתייה, מזון, אתה יודע, לא מקום גדול, זה לא סופרסל, אבל מקום חמוד לטובת העולים לכותל. המקום פעיל ממש 24-6, מכיוון שכל כך הרבה אנשים הולכים לכותל בזה, אז מי שעובר שם, תנסו לתמוך בהם, גם אם אתה לא צריך שתייה, וגם אתה לא צריך איזה חטיף עכשיו, תמכו בהם.
הבנתי שהמקום קצת מתקשה ומבקש מיהודים לתמוך, ואולי דווקא היום, בגלל שזה יום הרצח שלהם, אנחנו נראה לעם ישראל עד כמה אנחנו אוהבים וכמה מחבקים אחד את השני. אמן. חנב. חשוב מאוד. כן. זאת השם. לפעמים היכולת הזאת לעשות מצווה וגם לקבל שתייה על הדרך, זה נחמד. נחמד, שאתה נותן למישהו, והוא אפילו לא מרגיש שאתה נותן לו צדקה, והוא לא מרגיש את זה, אתה גם מחזק את ההתיישבות, גם נוקם בצורה אפקטיבית רצח של שני יהודים כל כך קדושים, גם יישוב יהודי, ברוך השם, וגם ברוך השם זוכה לפרנס את אלה שיושבים שם כל היום. אז תודה רבה להם. הרב, אנחנו מגיעים לקראת סוף התוכנית. אני יודע שלרב, כמו להרבה מאוד רבנים ורבניות, יש לילות מאוד ארוכים. דרך אגב, הרבנית רחל בזק, גם ביוטיוב שלה, תכנסו, תסתכלו, אין סוף שיעורים ברוך השם. היה לה גם במוקדם יותר, בשמונה וחצי, היה לה זום לכולם. קיצור, ממליץ מאוד, לא יודע מה, אם אתם לא רוצים לצאת מהבית, תשבו בבית, ותתחברו לשיעורים כל הלילה. אתם נמצאים בבית ולא יודע, מבשלים או בקניות, תתחברו לאיזה ערוץ יוטיוב, לאתר של הרב, hsc.org.il, כנסו, תשמעו שיעורי תורה. הרב, למה חשוב היום על ללמוד תורה? כי אנחנו בלילה הזה רוצים, עיקר לימוד הלילה, צריך לזכור, ספר דברים זה הספר שמכין את עם ישראל לתורת ארץ ישראל, לתורה מעשית. זאת אומרת, לצאת מתורת המדבר, שהיא תורה תיאורטית, נכנס לתורת ארץ ישראל, זה תורה מעשית. איך כתוב, הועיל משה בארץ התורה הזאת. אומר להם, סעו מהמדבר, בואו לארץ ישראל, בואו לארץ שזה, ששם אתם מיישמים את מה שלמדתם. מיישמים את עשרת הדיברות. זה כל הערב, זה ערב היישום. ואת לא מספיק שזרעת, וגם כותף. חג סוכות הוא חג האסיף, נכון? אז וגם בתורה זה ככה. בחג השבועות, מתן תורה זה זריעה. אתה לומד את התורה, אתה מכין את עצמך לקראת מה שיקרה. ובחג סוכות אתה קוצר את הפירות. אמן. שזה יישוב ארץ ישראל. מדהים. שכל התורה לא נכתבה, אלא כדי שיקטפו את הפירות בארץ ישראל. אמן, אמן, מדהים הרב. אנחנו רק נבקש מהמאזינים שלנו, תקדישו את הלימוד תורה שלכם היום בלילה ואת התפילות שלכם לרפואת החמישה מגבניקים שנפצעו היום אתמול בלילה בטולקרם, בשכם, לוחם חרוב, שסבל מכביעות, המשיך לזה כל הלילה, המפקד שזיית הרימון, חזר ללוחמים, בעת ברימון כדי להגן על החיילים שלו. קיצור, אחד מהם אמור להתחתן עוד שבוע. קיצור, תקדישו את התפילות שלכם לרפואתם, בעזרת השם נראה עוד יותר ישועות לעם ישראל. אנחנו נגיד תודה ענקית למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, שביום כזה לוקח מהזמן שלו כדי, ברוך השם, להקדיש את הזמן שלו לעם ישראל. ניפגש פה מחר ברדיו גלי ישראל בשעה 12, כמו כל יום שישי, כמו כל ערב חג, בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו. נגיד תודה לדניאל בן יוסף, למיכאל אנקרמן, שהיו פה איתנו, אלחנן רוקח, שהיו פה איתנו, כאן אבי ברם מסיים איתכם. אבל לא לפני שאנחנו מבקש מישיבת רמת גן לתת לנו את אני מאמין כדי לסיים את השידור הזה. הרב, תודה רבה ובהצלחה הלילה. אמן ואמן. שכרח גדול. לילה טוב לכולם, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון.